אם היינו מודדים עכשיו עם לייזר בקו אווירי מפה עד לחוף ים התיכון, אז היינו רואים שאנחנו על 25 קילומטר סך הכל. זה לא הרבה, בראות טובה בעין רגילה, בלי מכשירים, אתה יכול לראות מפה את הקריה בתל אביב, טיפה שמאלה לראות את נדבג, לראות ממש את 65% מתושבי מדינת ישראל שגרים בין גדרה לחדרה. הנה לך טיפה היסטוריה אחורה, 1967, מלחמת ששת הימים, ברכס דומה לזה, קצת יותר קדומני, צופים, עמדו תותחים של הליגיון הירדני, התותחים הגדולים, תותחים אמריקאים אגב, ומשם הם יורים בכינון, יש כינון כאילו על תל אביב ועל נתניה, מהפגזות האלה יש גם הרוגים. אנחנו כשעומדים פה במקום הזה, אז מבינים למה מדברים על זה כמרפסת של המדינה. הרבה שלוחות כאלה יש שיורדות מגב הר, אפשר לעשות מלא תצפיות כאלה לכל אורך השומרון, בחלק מהטיולים של המתים גם היינו בתצפיות יפיפיות כאלה. היום הראות לא משהו, אבל הזמן קצר והמלאכה מרובה. איפה המאסף שלנו? אגב, בזמני מלחמה משוטש במופע זיקוקים דמרים מה... אנחנו מקווים שלא, זה הוא שם עדיין בשאר. אז אנחנו מתחילים ללכת לדיר בלוט. כשאנחנו יורדים פה למטה, שני דברים אני רוצה שתראו, כי הדרכה תהיה למטה. האחד, אתם תראו מבנה מלבני גדול מאוד שנמצא שם, אנחנו נדבר עליו למטה, אז תסתכלו כשאתם עוברים אותו. והדבר השני, כשאתם עוברים בשאר, תסתכלו שמעל השער יש קשת קטנה, קשת מעל השער שנכנסים לתוך המנזר. שלנו אחלה יום, בואו נתחיל. יושבת היישוב בדואל, שמחה, it's all yours. חגית, סליחה, אני אומר שמחה, חגית, חגית שעושה שמחה. גם שמחה זה שם יפה. נכון. שומעים? רגע, זה סגור. לא שומעים. נכון. עכשיו שומעים? כן, גם עכשיו אותנו. מה? שומעים. שומעים? כן, אוקיי. אז בוקר טוב לכולם, אני יכולה להגיד שאני מתרגשת, עוד מעולם לא העברתי הדרכה בשעה כזאת, ובכלל, ירוק. כל כך הרבה אורחים במרפסת של המדינה בשעה כזאת, זה ממש מרגש, אז ברוכים הבאים. וברוכים הבאים למבצר דיר קלה. אנחנו נמצאים עכשיו במבצר, הייתם למעלה, ראיתם איזה מקום מרכזי בעצם אנחנו נמצאים. יצאתם מהיישוב בדואל שהוקם לפני 40 שנה. הגעתם לתצפית מדהימה שמראה לנו שבאמת זה מקום מאוד מרכזי. אבל המקום הזה הוא מאוד מרכזי כבר מהתקופה הרומית. חדרה, ארובות חדרה שלא הצלחתם לראות אותם הבוקר, וכמובן שלא יצאתם ידי חובה במרפס של המדינה אם לא ראיתם את ארובות חדרה, אז ארובות חדרה נמצאים מצפון לנו ומערבה, ושם נמצאת קסריה. ירושלים נמצאת דרומה ומזרחה מאיתנו. אנחנו מקבלים פה ציר מאוד ראשי בתקופה הרומית, ובתקופה בתקופה הקדומה לא נסעו עם מכוניות כל כך מהר, ולכן הקימו פה בהתחלה פונדק דרכים בשביל שיקחו מיסים מכל מי שעובר בדרכים. היה פה מקום להלין את הבעלי חיים, ויש עוד כל מיני פונדקי דרכים מהתקופה ההיא, ואפילו נמצאו פה על צל ההר שרידים של דרך קדומה מהתקופה הרומית. ובאמת אנחנו יודעים עד היום שהרבה מאוד דרכים בארץ ישראל נבנים על תשתיות של דרכים רומיות, שהם היו אלופים בנושא הזה של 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 כבישים ותוואי נכון לכבישים. בתקופה תקופה קצת יותר מאוחרת, עדיין בתקופה הרומית, היו פה נזירים, אבל לא נזירית של מדבר יהודה שאתם מכירים שכל אחד התבודד לבד, אלא זה היה סוג של נזירות בקומונה. ישבו פה נזירים, עשו פה תפילות, הקימו פה כנסייה. אנחנו מיד נראה פה, כל הרחבה הזאת זו כנסייה. אנחנו יכולים לראות פה את אחד מעמודי הכנסייה שנפל פה, ואם תתקרבו או עוד מעט תעשו איזשהו סיבוב קטן, תראו שיש לנו פה את את הנרטקס ואת מקום התפילה, סליחה, את האפסיסט, מקום התפילה, פונה למזרחה, והכנסייה הזאת הייתה כאן. בתקופה מאוחרת יותר, בתקופה הביזנטית, המקום מקבל תאוצה והולך ומתבצר.
ולמה? כי בתקופה הזאת אמינות מתחילה לשלוט, הנצרות עולה, עולה חזק, ונמצאים באותה תקופה, אנחנו מדברים על התקופה של, של 500 לספירה, משהו כזה. יש פה מלחמות מאוד מאוד קשות בין השומרונים, נמצאים פה אלפי שומרונים בשומרון, לבין הביזנטים, על הרקע הדתי, והמקום הזה הולך ומתבצר. ובעצם מה שאנחנו רואים עכשיו פה זה במצר מאוד מאוד מרשים. בשנת 1870 הגיע סקר בריטי לארץ ישראל לבדוק מקומות ארכיאולוגיים, ומה שנכתב על המקום הזה, שזה אחד המנזרים היפים ביותר ושבורים ביותר בארץ ישראל. ובעצם בקו הזה עד האזור של נחל קנה ישבו הביזנטים, ומנחל קנה צפונה ישבו השומרונים. ויש לנו פה הרבה מאוד דירים שנמצאים ממש באזור. אם אתם עכשיו יורדים והולכים, אתם תראו ממול גם שרידים של איזה דיר. קודם כל יש לנו דיר בלוט שבתוכו יש שריד, ועוד לפניו יש דיר דקלה, ומהצד השני של נחל שילה, כשאתם תרדו אתם תראו שאנחנו נמצאים ממש על נחל שילה. מצידו השני של נחל שילה יש דיר דקלה, יש פה דיר אלמין, סליחה, ואנחנו נמצאים בעצם, יש פה דיר סמן על לשם. על לשם. יש פה הרבה מאוד שרידים של דירים, אבל זה המקום השמור ביותר. אז בואו נראה מה אנחנו רואים פה. אנחנו בעצם, אם אנחנו נסתכל פה, אנחנו רואים שתחילת המבנה נחצב בסלע הטבעית. אתם רואים, יש פה ממש ניצול של הסלע הטבעית, ומעל זה התחילו להיבנות בכל מיני שלבים המבצר עצמו. אנחנו יכולים לראות שאם אתם תסתכלו על הקיר הדרומי, אנחנו רואים חרכים כאלה. זה בעצם מחזיק את הרצפה של הקומה השנייה, ואז יש לנו חלונות, ושוב יש לנו חרכים שהם החזיקו את הרצפה של הקומה השלישית. זאת אומרת, המבנה היה עם שלוש קומות. ב-1870, שיש תמונות מ-1870, המבנה היה בגובה של 7 מטר, ומאז היו פשוט רעידות אדמה, וזה מה שנשאר לנו אחרי שתי רעידות אדמה. אנחנו יכולים לראות באזור הזה כבר חציבה של אבנים מאוד מאוד יפה מהתקופה הזאת. אנחנו רואים את הסוג החציבה הזו בעצם גם בכותל המערבי, שזה כבר סיטוט, חציבה מאוד יפה. יש לנו פה מאחור מחצבה, שזה נראה שכאילו אתמול סיימו את החציבה. אתם כמובן לא עוברים דרך שם, אבל זה ממש מראה את שיטת החציבה, וזה נראה שכאילו רק אתמול גמרו לחצוב את האבנים למבצר. עכשיו, אם אתם תסתכלו פה, שנייה, ברחבה שלכם פה יש מקומות שאנחנו רואים, זה מכוסה בעצם, אבל יש מקומות שאנחנו רואים פסיפס לבן. רוב המבצר היה פסיפס לבן. פסיפסים זה הולך לפי רמת הקדושה, רמת החשיבות, אז כאן זה היה האזור הפחות חשוב, כאן יש פה מתקנים חקלאיים, אז זה היה פסיפס פשוט. אבל כאן, באזור הזה של הכנסייה, היה פסיפסים מרהיבים. בשנת 2006 נלקחו מכאן הפסיפסים למוזיאון השומרוני הטוב, שבעצם הוא מרכז ושומר על כל הפסיפסים שנמצאים ביהודה ושומרון. פסיפס אחד זה זה, יפה ומרעיב, ואני תכף ארטיב פה תכף קטע, שריד קטן של פסיפס כדי שתוכלו לראות. אפשר להעביר. והפסיפס הזה השני, זה מה שאני מראה לכם פה, שהוא חשוב ביותר, כי נמצא עליו כתובת שאומרת שבשנת 545 לספירה, יוסטיניאנוס סיים לבנות את המבצר, כך שיש תיארוך מדויק מתי סיימו לבנות את המבצר. אם תרצו לעבור לשנייה לראות את את האבן הטבעית, וואי, לא הבאתי מים. יש למישהו פה קצת מים? טיפת מים? יש למישהו? כאן. אני רק רוצה להרדים פה טיפה שתוכלו לראות, כי השאירו לנו פה איזה שריד קטן. אתם יכולים לראות איזה צבעים מרידים זה היה.
אני לא יודעת אם שמתם לב שכאשר התקרבתם למבצר מעבר לקיר הזה יש פה בריכת מים ענקית ואפילו נשאר בה קצת ציפוי, קצת איתום. הבריכות, הבריכה הזאת היא הבריכה הכי גדולה, אבל מקיפות את המבצר, גם עכשיו שתרדו, תראו עוד בורות מים כאלה, מעיד על הרבה מאוד חקלאות שהייתה פה, ובעצם אפשר להחסן פה 5,000 קוב מים, שזה המון בכל קנה מידה. יש לנו פה גת, יש לנו פה שרידים של גת, שזה כאן, ויש לנו כאן, מי שירצה להציץ, יש לנו פה בית בד. אלה מתקנים חקלאים שהיו בעצם בקומה הראשונה, זה היה מיועד לבעלי חיים, למתקנים החקלאים, ובכל ובכל המתחם פה בעצם יש הרבה מאוד מבנים. כל אחד בצבד? יש שם את זה שתופס את הרמות, את הקרש. מאחר ואתם מאוד מאוד קצרים בזמן, אני רוצה להוסיף רק כמה מילים. שבעצם המבצר הזה הוא מאוד מאוד עתיק, אבל אמרנו שיש למקום חשיבות אסטרטגית מאוד גדולה, וכבר עידו אמר לכם, כנראה בתצפית, ש... אנחנו רואים מה שאנחנו רואים, ולא נדמיין, עד שנת 67, ישב פה הליגיון הירדני, אנחנו לא יכולים לדמיין אם היום היו יושבים פה אויב זר. אנחנו, אני חגית נוגה, תושבת היישוב דואל, שייכת לגן קהילה. גן קהילה זה פרויקט של מדריכים מתוך היישובים שמדריכים את האזור הזה. ואני עליתי ליישוב לפני 40 שנה, היינו קבוצה של 12 משפחות צעירות, עלינו לפה, לא היה פה כלום. אני שמחה שאתם עושים עכשיו סיבוב, תוכלו לראות שכל, אנחנו גם מסתכלים רגע לכיוון היישוב, מה שאנחנו רואים עכשיו, זה הר טרשים, מלא מלא סלעים. לא היה פה כלום באזור הזה, חוץ מסלעים. וזה היה אדמות מדינה, אפשרו לנו פה להתיישב, 12 משפחות בתנאים מאוד גרועים, לא היה פה תשתיות, אתם עכשיו תרדו, מצומת דיר בלוט, לא היה כבישים, לא היה פה כלום. עלינו ברגל כדי לבדוק את היישוב, פרצו לנו דרך, עשו לנו סובה קטנה, כל מי שנכנס לבדואל ראה שיש איזו סובה כזאת, זה היה כל היישוב. לא היה חשמל, לא היה מים, לא היה טלפונים, זה היה עוד לפני עידן הפלאפונים. היו תנאים מאוד מאוד קשים, אבל היה מוטיבציה באמת להצליח להקים את היישוב הזה. ומאז כל האזור פה כל כך התפתח. כשאנחנו עלינו, היה יישוב עלי זהב מאוד מאוד קטן, של כ-20 משפחות וקרוונים. היישוב בית אריה, שהוא היום ענק, הוא כבר היה, עלה שנתיים לפנינו, והוא גם היה יישוב קצת יותר גדול, אבל גם זה כל מה שהיה פה באזור. ואני אומרת שלאן שלא תלכו, אתם מסתכלים פה על האזור, אתם מסתכלים פה על האורות, באמת לשפשף את העיניים ולברך על הנס שקרה, ש... ההתיישבות הולכת וגדלה פה בשומרון. אז תודה רבה לכם. תודה רק רבה. מילה אחת על צרדה. תדבר בצרדה? כן, אני מדבר יופי, בצרדה. יופי. אני רוצה להוסיף משהו בעצם. כן. תודה רבה רבה. כמה מוקדם בבוקר בשבילנו. זה לא מובן מאליו. רק להוסיף דבר קטן. אז על הבריכה היא ראתה, היא דיברה. על הקשת, מי שהסתכל שנכנסנו. הדבר הזה הוא סממן ארכיטקטוני של בנייה. עתיקה. כשאנחנו שמים אבן מעל פתח, בדרך כלל זאת אבן גדולה. אבן גדולה יש לה סכנה, היא יכולה להישבר באמצע. המשקל שמעליה וכו'. מה שעושים בשביל להקל על המשקל הזה, על מרכז האבן, בונים קשת. הקשת בעצם יוצרת לחץ רק בשני הצדדים, ובעצם הקשת שומרת שהאבן הגדולה הזאת לא תישבר. כשאתם יוצאים תסתכלו על זה. בלי להתעכב, כשאתם יוצאים, תסתכלו אחורה, היה שם פעם איזשהו סמל של צלב שהורידו אותו, ודבר אחרון... אבל עדיין רואים. נכון. אתם תרדו, שתצאו עכשיו על החומה מצד ימין,
בצד עדיין, עדיין יש, יש פה, שם. וגם עכשיו תראו פה יש פה צלב גולגל, אתה ממש שיוצאים פה. פה למטה נהדר. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נרד למטה. אתם יודעים שבכל כנסייה יש קפלה. קפלה בעצם זה המקום התחתי, איפה ששמים את הדברים החשובים, איזה עצם של מישהו קדוש, איזה בגד, איזה ספר. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נרד למטה, נראה את המערה של הקפלה, שם גם היו חלק מהנזירים, ואז משם נרד עוד יותר למטה, בדרך כלל שם לא מטיילים למי שהיה פה, ונקיף את הבסיס של כל המבצר הגדול הזה מלמטה, ונעשה ככה הליכה נחמדה לחרבת שרדה. אתם מוכנים? יאללה, קדימה. בשנת 1984, ובהתחלה חשבו לקרוא לו קלה, קלעים, על שם דיר אל קלה. אבל אחר כך לקחו את הפסוק הנפלא מישעיהו, ובדויי השם ישובון ובאו ציון ברינה. ובדויי השם זה בדויי אל, בדואל, והיישוב הזה קם. אנחנו יכולים לראות את המבנה מאחורי איפה שאנחנו הכננו, של המכינה הקדם צבאית שנמצאת פה היום, כ-350 משפחות, כן ירבו, ויישוב מסגשג ופורח, והוא חלק מגוש מערבה של השומרון. שאלו אותי רגע, הלכנו בשטח שהיה די עם קוצים, ופתאום אנחנו מגיעים לשטח שהוא כמעט בלי כלום, וזה הודות לחווה שיש פה מאחורה של מרעה, של צאן. איך? שנייה, שנייה, נכון, אבל יש פה את הצאן. עכשיו, בנחל שילה שנמצא מאחורינו שמה, ראינו את העיכול שלו, יש שתי חוות. חווה אחת שנמצאת מעברו של הוואדי, וחווה נוספת, שמי שרואה את הדגל המתנוסס, הוא נשיר בשבת בראותי דגלי לבן ותחלת, יבוא אינון עם הגואל, ככה כותב הפיית. אז הדגל שיש שם מצד שמאל, יש שם חווה, יחסית היא חדשה, הייתה בהתחלה על ההר הזה פה ועברה לשם. מטרתה זה בעצם לשמור על השמועה שיש פה, ועל הניסיון של כל הזמן התקרבות, של בני דודינו שנמצאים פה במרחב. העצים שיש פה, אתה רואה שמישהו שאל אותי פה, יחסית צעירים, הם לא מקומים, ניתו פה על ידי אנשים שנמצאים פה, אתה רואה בזורה. כן, יש קצת חרובים, כאלה יותר ותיקים שנמצאים. לאן מועדות פנינו? אז אתם רואים את הכיפה הקטנה מולנו? יש כיפה אחת מצד ימין וכיפה מצד שמאל. מה שאנחנו הולכים לעשות זה את הדבר הבא. אנחנו הולכים ללכת, יש פה שביל ג'יפים שיורד למטה, אתם רואים אותו, באוקף, אנחנו ניקח שמאלה. אני אומר לכם שזה יהיה מתלול די תלול שיורד לוודי, אז אנחנו נטפס ונכבוש את חרבת שרדה. היעד הבא שלנו הוא פחות או יותר האוקף, יש שם שביל, אתם רואים את השביל שמקיף את חרבת שרדה. אנחנו שם נתכנס, נסדיר נשימה, נוריד קצת דופק אחרי הירידה והעלייה, ומשם נטפס לחרבת שרדה. ארוחת בוקר לכמה אנשים ששאלו אותי תהיה בנקודת ההדרכה בחרבת שרדה. הרגענו לכם שם מקום מיוחד במינו, אז מי שלא שתה מוזמן לשתות קצת מים, ואנחנו ממשיכים לשם. ברוכים הבאים, ברוכים הבאים לשרדה. קודם כל אני רוצה להגיד לכם שפו, עד כאן אתם מצטיינים, תמשיכו ככה. אנחנו מגיעים למקום הזה ונעשה קודם כל סקירה על השטח, אחרי זה מה אנחנו יכולים לעשות, ואז נסבר על המקום. אז כשאנחנו מסתכלים, אנחנו רואים את בית אריה אופרים. בית אריה אופרים זה שני יישובים שנהיו מועצה מקומית אחת, ומתחילים מפה והולכים ככה כמו בשלוחה, קונים שם ימינה. יישוב גדול, מתפתח. אנחנו רואים פה למטה את נחל שילה ואת הפרסה המפורסמת של נחל שילה. אמרו לי, רגע, נחל שילה מתעכל בעוד הרבה מקומות, זה נכון. מה, גם זה פרסה? הכוונה בפרסה שאתה עומד בנקודה אחת ואתה רואה מקצה עד קצה. כשאני עומד על הכיפה שם אני יכול לראות או צד ימין או ללכת טיפה ימין ולראות את עצמול. כשאני עומד כאן אני רואה את כל הסיבוב, כל הפרסה הזאת היפהפייה של נחל שילה. ובשביל לסבר לכם את האוזן, מה שאנחנו נעשה בהמשך, אחרי שציינו לאכול בנחת ותשמעו קצת דברי הסבר, זה ללכת פה בשלוחה, לרדת כלפי מטה לכיפה שמה, לרדת למטה, יש שם עוד איזה הפתעה ליד המטה זיתים, כדי שנצליח לדקור את זה, ואז להגיע לנחל שילה, לא ללכת בתוכו, אלא לחצות אותו, טיפוס קל וירידה צד שני, ואז להתחבר לוודי חכים
שהוא, כשמגיעים בנחל שילון, עולים שם שמאלה וממשיכים במקביל לבית אריה אפרים. מי שיקח ימינה בנחל שילון, יגיע לכביש, לכביש המפורסם, שיורד מלמעלה מתפתל, חוצה את נחל שילון ועולה לכיוון דבואל. מי שנסע באוטו הגיע, יכול להיות שהוא עבר משם. כשאנחנו מסתכלים על המבנה הטופוגרפי של יהודה ושומרון, אז יש לנו כמה דרכים כאלה. דרך דומה מאוד לזאת נמצאת ב... לכיוון עמנואל. מעלה לבונה. מעלה לבונה, נכון? הדרך העתיקה של מעלה לבונה, גם היא מטפסת על עונת ההר. גם... אבל אנחנו נמצאים בחיר בצרדה, וכשאנחנו מטיילים, הדבר שהכי חשוב לקח איתנו עבוד, ספר הספרים, מישהו פעם אמר לי, בארץ ישראל צריך לטייל יחפים, את הדורך בכל מקום בפסוקים. וכשאנחנו פותחים את ספר מלכים א' בפרק י' א', אנחנו קוראים את הפסוק הבא: וירובעם בן נבט אפרתי מן הצרדה ושם אמו צרועה אישה אלמנה עבד לשלמה וירם יד במלך. בוא רגע נעשה סדר. ירובעם בן נבט, אנחנו מכירים את השם, אנחנו יודעים שגם הוא היה איך? מלך ישראל הראשון, תודה. נכון, מלך ישראל, מלכת יהודה, מלכת ישראל. מי נצרדה, אבל הוא אפרתי. מה זה אפרתי? כשאני אומר על מישהו שהוא ירושלמי, זה אומר שהוא? תודה. תל אביבי הוא מי? אפרתי הוא מי? אפרת. הוא לא מאפרת. אפרתי בית לחם זה מקום אחר, זה לא קשור. אפרתי הוא משבט אפרים. ובשביל לסבר את הראש, אני הייתי צריך להביא פה ברקו עם מסך כזה של 3 מטר, כי אני אראה את זה ואני אראה את זה בכלל. אבל מפת חלוקת הארץ של השבטים, אנחנו מדברים על תקופת יהושע בן נון, אנחנו נמצאים בנחלת שבט אפרים, נכון מאוד, שבט אפרים. אגב, הגבול בין אפרים למנשה הוא נחל קנה, לא נחל שילה. אנחנו נמצאים בתוך לב ליבה של שבט אפרים, שבט אפרים מפה מתפרס גם צפונה. טוב, אז אנחנו עכשיו צריכים לצאת למסע קצר בזמן ולפענח מי אמר שבכלל צרדה? לא מצאו פה כתוב צרדה, ולא כתוב ברך ג'מילי היה פה צרדה. איך אנחנו יודעים שזה המקום? אז בשביל זה אנחנו נצא למסע בזמן, וקודם כל נפרש מהי המילה צרדה. מי יודע פה עברית? מה זה צרדה? עץ בצרדה. עץ בצרדה. תסביר לי מה זה עץ בצרדה, בחור צעיר. האצבע הזאתי, נכון. מישהו אמר לי בהדרכה, אני אגיד לכם מה שעשיתי, עשיתי זה, אמר לי, אל תגיד להם זאת האצבע בצרדה, זה לא מכובד. אז תסביר להם זאת האצבע הצרדה, בסדר? אל תעשה להם ככה האצבע, זה משולשת. אז נכון, זאת האצבע הצרדה. ההוכחה שלנו היא ממסכת יומה, שבמסכת יומה עוד מעט יום כיפור, עוסקת בעבודת כהן גדול ביום כיפור, כתוב שיום לפני יום כיפור, כהן גדול נמצא בעזרה, ואם הוא מתחיל להתעפץ לו, אז באים פרחי כהונה, ומה עושים? מאירים אותו. נכון? בלשון הזך של המשנה נקרא אותה, ביקש כהן גדול להתנמנם, מקים לפניו בעץ בצרדה, ואומר, איזו עץ בצרדה? זוהי אצבע גדולה של ימין. זאת אומרת, אצבע צרדה, אז אנחנו יודעים שזה אצבע בולטת, אצבע גדולה. בשנת 1923, יש דעה ברשמים שזו האצבע הזאת. נכון, אבל תנסה לעשות ככה, אני לא מצליח. בשנת 1923 מגיע לפה חוקר ויליאם אולברייט, והוא מסתובב פה בארץ ומחפש כל מיני דברים שקשורים לתנך, הוא מגיע לפה למטה. חדי העין שביניכם, יראו שיש פה בדואי שיושב פה, עם הצון שלו וכו', אבל מי שיסתכל טיפה מעבר, ואנחנו נדרוך שם ונראה, רואה שיש שם הרבה מאוד עתיקות. בניינים, חומות, אתם תראו גם בורות, שנהיה שם זה יותר בולט. המקום הזה נקרא, איך? פה למטה, פה למטה, איפה שהבדואי נמצא. המקום הזה נקרא חירבת בלטה. רגע, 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 בלטה זה מקום אחר בכלל. בשכם, לא? נכון, בשכם. אז איך זה חירבת בלטה? עזבו את זה רגע אחד, אנחנו רוצים לבדוק על שרדה. הוא מגיע לשם, רואה עתיקות, רואה חרסים, והוא מגיע לבאר מים, שבגלל אותה מקווה שנגיע, שהבאר הזאת נקראת ביר שרדה. והוא אומר, היי, מצאתי את עירו של מולדתו של ירובעם, מלך ישראל.
והוא כותב מאמר, יש פה חרסים, יש פה שימור של, יש פה עתיקות, מצאתי את חרבת שרידה. זה מה שהוא כותב. לימים מגיע אלט הגרמני, חוקר אחר, והוא מגיע, בודק את החרסים, ואומר, לא מיני ולא מקצתה. הוא לא אומר כך, אומר את זה בגרמנית רעותה. והוא כותב מאמר כשהוא חוזר, והוא קורא למאמר שלו, שרידה, סימן שאלה, ואומר לו, אחי, לא יודע אם להגיד, אבל אתה מחרטט בליטרים, זה לא נכון בכלל. החרסים לא חרסים, המקום לא מקום, הכי קדום שיש פה זה ביזנטי בחיבה הזאת, וזה עם כל הכבוד והערכה לא צרידה. הוא לא נתן הסבר לשם. הוא לא נתן הסבר, לא, שנייה, הבאר נשארה בארץ צרידה, ככה קראו לה, בסדר? הלאה. עוברים כמה שנים, היינו בין 1923 ל-1929, חוזר לפה ויליאם אולברייט, בודק את הנתונים ואומר, וואלה, הוא צודק, הגרמני צודק, זה לא חרבת שרידה, אבל תקשיבו טוב מה הוא כותב, זה כמו נבואה. אפשר לומר בביטחון מלא שצרידה שכנה אי שם מעל העמק. את גילויו של האתר המדויק יש להשאיר בידי העתיד. הבחור שכמוב פה למטה אומר, וואלה, איזה בסה, זה לא צרידה. כנראה זה איפשהו פה באזור, אולי יותר גבוה מהעמק, ובעתיד אנחנו יודע איפה זה. בתרגום השבעים אומרים שצרידה לא הייתה רק עיר הולדתו של אברהם, אלא עיר של ירבעם, סליחה, שאלה עיר שהוא ביצר אותה והכין אותה למצור. כשהוא עושה את המרד בשלמה, הוא מעלה את כל שבט אפרים למקום הזה. בשלמה או ברחבעם? בשלמה. נכון. אז אנחנו יודעים מהתנ"ך שירבעם הוא היה מנהיג פלך. מה זה מנהיג פלך? זה שלטון מרכזי של אזור, והוא היה המנהיג. כבר הנביא מזהה את הפוטנציאל האדיר שבו. ובשנת 1973 משה כוכבי מגיע לכאן למקום הזה, מטפס פה למעלה, מסתובב ומתחיל לראות כל מיני ממצאים. הוא מוצא פה חרסים מתקופת המלוכה, הוא מוצא פה ממש מבצר אדיר. ואיפה המאסף שלנו הגיע? יופי, יופי. אז צעירי הצון שרוצים ממש בסוף ההדרכה שלי ירוצו איתו ממש מפה עד לקצה השני. לא נותר הרבה ממה שהיה פה, אבל יש שני דברים שמי שירצה ללכת לא חייבים. ובקשת פשטונים המסלעים יראה את זה, ממש מדרגות, איזה שבע מדרגות חצובות בסלע בצורה יפהפייה שנמצאות בצד השני. יש לנו סביל מסומן. איך? יש לנו סביל מסומן. נכון, השביל מסומן יורד למטה והולך ימינה על חדור מים שיש פה, אבל אנחנו לא נראה, אנחנו ממשיכים, כמו שאמרתי פה, ויורדים למטה. אבל מי שירצה ערוץ לשם ויראה את הדבר הזה, והוא רואה את החרסים מתקופת החשמונאים וכו', ויש לו כמה הוכחות שהמקום הזה זה צרידה המקראית, וההוכחות הן כדלקמן. קודם כל יש לנו שימור שם פעם אחת בבר למטה. שתיים, הוא מוצא פה חרסים מהתקופה הרלוונטית. שלוש, להבדל מאיתנו שאנחנו קוראים לנחל שילה, מהקצה שלו ועד הקצה של נחל שילה, אצל הערבים יש שם לכל מקטע, ולמקטע הזה של נחל שילה גם קוראים צרידה. ובאמת כשכתוב הצרידה אנחנו יודעים שהי זה ייחוס למקום טופוגרפי, הגבעה, העי, הסלע, כל מיני דברים כאלה, ולכן הצרידה במקום כל כך חזק ובולט זה מקום שהוא מצוין למבצר. לא רק זאת, מי שיסתכל, אל תקומו עכשיו, תשבו, תוכלו בנחת, אבל אחרי זה תסתכלו, יש לנו פה קו שיורד כלפי מטה ועונה. ממש באמצע שלו רואים מלבן, יש שם מלבן על המקו. אחרי זה כשאתם תעמדו, תסתכלו, גם המלבן הזה חוקרים אותו ובודקים אותו, ורואים שזה מצודה אחת בצד הזה, אחת בצד השני, ששומרת בעצם על דרך הגישה המרכזי, שבאה ועולה אל המקום הזה, אל המגדל של חרבת שרידה. נמצאנו שיש לנו שימור שם, יש לנו ממצאים ארכיאולוגיים, גם המצודות האלה מתאימות לאותה תקופה, ולכן יכול להיות שהמקום הזה
הוא בירת ירובעם מלך ישראל. עוד דבר קטן שהוא לא קשור לארכיאולוגיה, הוא סתם קשור לתנך. ירובעם עושה מרד, הוא יוצא למרד בשלמה, ונשאלה השאלה, אבא, למה אתה יוצא למרד? מה קרה? לא בשלמה, ברחבעם. איך? ברחבעם. כן, ברחבעם. למה אתה יוצא למרד? מה קרה? אז תקשיבו, הפסוק אומר ככה, וזה הדבר אשר הרים יד במלך שלמה, בנה את עמינו, סגר את פרץ עיר דוד אביו. האיש ירובעם גיבור חיל, וירא שלמה את הנער כי עושה מלאכה הוא, ויפקד אותו לכל סבל בית יוסף. ולא רק זה, גם הנביא אחיה השילוני פוגש אותו, והיא בעת ההיא וירובעם יצא מירושלים וימצא אותו אחיה השילוני הנביא בדרך, והוא מתכסה בשלמה חדשה, ושניהם לבדם בשדה. ומה הוא עושה? ויתפוס אחיה בשלמה החדשה אשר עליו, ויקרעה לשנים עשר גזרים, ויאמר לירובעם, קח לך עשרה קרעים, כי כה אמר אדוני לישראל, אני קורע את הממלכה מיד שלמה, ונתתי לך את עשרת השבטים, והשבט האחד יהיה לו למען עבדי דוד, ולמען ירושלים העיר אשר בחרתי בה מכל שבטי ישראל, יען אשר עשו טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. אחד ההסברים היפים שקראתי מנתנאל אלימסון על ההסבר של המרד הזה וההתפצלות של המלוכה, היא שבתקופת שלמה המלך היה סגסוג גדול והתרחבות עצומה, אבל הדבר הזה לא מגיע בחינם. עם ישראל עובד קשה מאוד, סבלים, מיסים, כל הדברים האלה עולים הרבה כסף, והעם מוכן לסבול כל דבר שצריך כשיש מטרה. אבל כששלמה המלך עונה את המילו, ולמי הוא עונה את המילו? לבת פרעה, נכון מאוד. אז הם אומרים, עד כאן, עד כאן, על זה אנחנו לא מוכנים לסבול. יש אומרים שזה אחת הסיבות למרד, אני לא יודע להגיד, אני נתלה באילונות גדולים ממני. בואו נראה שלא שכחתי כלום מה שרציתי להגיד. כן, אגיד עוד משהו אחד, שהצד ההוא ולסתם, עם הנוף היפה, עם הבריזה מכיוון מערב, הוא האקרופוליס של העיר, הגבעה המבוצרת, כמו שיש בתל חצור, כמו שיש מקומות אחרים, יש לנו מבצר, ולמבצר יש את המבצר הפנימי, אז הוא נמצא שם, אפשר ללכת לראות אותו. וזהו, עד כאן. אני חושב שזה מקום מיוחד במינו, יפה יפה, והנוף פשוט מדבר בעד עצמו. אם יש שאלות או משהו, זה הזמן, כן? יוסי בן יועזר. כן, יוסי בן יועזר איש צרדה, נכון שהוא מצרדה, היחוס שלו גם בבית הזמנים וגם בבית המקום הוא מקום אחר, הוא בכלל מהזוגות, הזוגות זה... לא אמרתי שהוא מבית ראשון, אז יש כאלה שאומרים שכן, אבל רוב הדעות אומרות שלא, ואני בכוונה נכנסתי לזה, אבל זה גם מופיע. עוד יש כפר ליד רמאללה, שרידה, קוראים לפרחה, אולי זה משם. בגלל שזה צריך להיות בנחלת שבט אפרים ולא בנחלת שבט בנימין וכו' וכו'. כן. תקשיבו אל מלאטה. חבל שאמרת. תראה את הדגל, שעוד מעט נלך אחורה, אתה תראה אותם מאחורינו. תקשיבו אל מלאטה. אנחנו יורדים מחרבת בלאטה. פרסת נחל שלו. פרסת נחל שלו. למעלה אנחנו רואים את בית הרי אופרים, ובהמשך לוועד אל חכים. אין זר כאן. אבא, תשתגעו, מה? תשתגעו. זה יעזר לכל. יעזר. עוד לא רואה. תשתגעו. לא יכול להיות לזה כוח, אני אגיד, זה לא יכול להיות לזה כוח. אני אגיד, זה מים, את המים, צריך לזורם גם לתוך הנחל. נכון, תוך הנחל ועד אל חכים. עם ישראל אהב להתלונן. אהב להתלונן, נותנים לו משהו, יש לו טענות וכו'. אתם רוצים הוכחה? לא, לא, מאמינים, מאמינים. אתם מאמינים. ספר יהושע פרק י"ז, עם ישראל נכנס לארץ ישראל, מתחילה תקופת ההתנחלות, ומגיעים בני יוסף. מי זה בני יוסף?
האנשים שאנחנו נמצאים בנחלתם, אפרים ומנשה, לא מתלוננים ואומרים, וידברו בני יוסף את יהושע לאמור, מדוע נתת לי נחלה גורל אחד וחבל אחד, ואני עם רב, עד אשר כה ברכני אדוני. מה זה? אפרים ומנשה באים ליהושע ומתלוננים, זה מה שמגיע לי? זה מה שקיבלתי? ויאמר אליהם יהושע, אם עם רב אתה, עלה לך היערה וברעת לך שמה בארץ הפריזים והרפאים, כי אץ לך הר אפרים. כשאנחנו מסתכלים על הקטע פה הקטן, הקרוב הזה, ואפילו שמה הורידו את האורנים, האורנים האלה יחסית חדשים, אנחנו מכירים מקומות כמו ואדי קנה, שהם דומים בנוף שלהם לקרמל, מלא עצי חרוב, כמו העץ שאנחנו מתחתיו, מלא עצי אלון, אלת המסטיק, והכל מכוסה ביערות. עד כדי כך שאנחנו יודעים שבאזורים האלה מסתובבים גם דובים ואריות, נכון? אנחנו מכירים את הסיפורים האלה. ושבט אפרים ומנשה אומרים לו, תשמע, מה נתת לנו? איך אפשר לעשות חקלאות? אין הייטק אז, אין מניות ואין ביטקוין. יש חקלאות, פה אי אפשר לעשות חקלאות. ויהושע אומר, תעלו ובריתם את היער. תתחילו מה לעשות? לכרות. לכרות, נכון, לבנות טרסות, כן, רום ושלח. תתחיל לשתול. אתם שבט חזק, אתם מסוגלים. ויאמרו בני יוסף, לא ימצא לנו ההר. והרכב ברזל בכל הכנעני יושב בארץ עמק לאשר בבית שלנו ובנותיה, ולאשר בעמק ישראל. אנחנו הסתכלנו על החלש, שאנחנו סיירים, איננו רחפן, וואלה, עמק ישראל פצצה. אבל החבר'ה בבית שאן, יש להם רכבי ברזל, זה לא צחוק, אתה לא יכול לבוא לממטוריה ומקוש. ויאמר יהושע, וזה תפקידו של מנהיג, אל בית יוסף, לאפרים ולמנשה לאמור. עם רב אתה, וכוח גדול לך, לא יהיה לך גורל אחד, כי הר יהיה לך, כי הר הוא ובריתו, והיה לך תוצאותיו כי תוריש את הכנעני, כי רכב ברזל וכי חזק הוא. התפקיד של מנהיג זה לגלות את הפוטנציאל שטמון במונהג. תפקיד של אבא, תפקיד שלנו, לגלות את הכוח ואת הפוטנציאל שגלום בנו. והוא אומר להם, עם רב אתה, אתם שבט גדול מאוד, אתם שבט חזק וכוח גדול לך. אני רוצה לצטט את מה שהרב קוק כותב, כי יש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אדירים, אל תכחש בם, כן? וברתו וכו', ואז כרכב ברזל הוא חזק. ברגע שאתה תתיישב באזור אפרים ואזור בנשה, אזי אתה תצליח גם לכבוש את עמק ישראל. ואכן במפה של השבטים ראינו שמנשה ואפרים, הסתכלו, שולטים בכל מרכז ארץ ישראל, כן? נחלה מאוד מאוד גדולה, שבט מאוד מאוד גדול, ואנחנו אמרנו שאנחנו נמצאים היום בשבט של... אפרים. של מי? אפרים. תודה, של אפרים, פרטיים. אנחנו עוד מעט נקרא את תחוות יחקים. המעיין הזה נקרא זרקה. זרקה בערבי זה? כחול. כחול. כחול, כן, חלחל, בוא נקרא לזה ככה. על שום מימיו. למה אין פה בריכות? עצוב לי, אני לא יודע להגיד. אבל הזרימה הזאת בסוף השנה זה לא דבר מובן מאליו, וכל השנה זה ככה, בחורף זה רק יותר חזק. מילה קטנה על מעיינות, על מה אנחנו הולכים לראות בהמשך. אז ההר הוא כמו ספוג, כשיורד פה גשם הוא סופג את כל המים, ואז השכבה שהיא אטימה למים נקראת אק וקלוד, אטומה למים, והמעיין בעצם מחפש לו את הדרך איפה לפרוץ. ולכן ברגע שניכנס פה פנימה אנחנו נראה עוד מעיינות. אממה, אגידו לרגע ידוע אם יש עוד מעיינות, למה אנחנו לא נכנסים אליהם? אז אני אגיד שהמעיינות האחרות הם נמצאים בסגירה של חבר'ה מהכפר עבוד, ואני כבר עכשיו ידריך על הכפר עבוד ויגיד עליו כמה מילים, מכיוון שעבוד זה כפר מאוד מאוד ייחודי. הוא חציו נוצרי וחציו מוסלמי. ובפריחות שבה באמת יש בחורצ'יק אחד מוסלמי ובחורצ'יק אחד נוצרי, שניהם לא הסכימו שניכנס אל הפריחות, כי השבה ביים עליהם שאם יהודים ייכנסו אליהם בתשלום, לא בחינם, בתשלום, הייתי פה לפני חודש, הצענו להם, לא היה אף אחד, היה ריק,
אמר לי, אני לא רוצה בלגן. אמרתי לו, בלגן לא יהיה, אנחנו נשים יותר נקים ממה שנכנסנו, הם לא רוצים לתת, אני מכבד אותם, לא, זה מים פה אחלה. אבל אפשר להציץ כשאנחנו נלך בדרך. בוא נדבר שנייה אחת על הכפר עבוד. אז כבר לפני שנים רבות, אתם לא הראשונים שהגעתם לפה, הגיעו לפה חבר'ה, עוד לפני קום המדינה, הנה תמונה של יפה, חיים ברגר, אתם מכירים את השם? חיים ברגר הוא מורה דרך צלם, זו תמונה משנת 1932, אני מראה לכם, והוא מגיע לפה לכפר, אל הכנסייה, היינו בקר פעמים עמיתים לטיולים, כנסיית ברברה, שנמצאת בתוך הכפר עבוד. בכפר סך הכל יש שש כנסיות, חלקן ישנות והרוסות, אבל חלקן יותר מתוחזקות. יש שם גם מאורת קבורה מהתקופה הרומית. יש במערה, מערה קרסטית ענקית מהתקופה, מזהים שם שרידים מהתקופה הקלקוליתית, הברונזה התיכונה, ברזל והלאה. זאת אומרת שהנחת היסוד היא שהמקור הזה היה כפר יהודי עתיק. אמרתי שהיום כרגע הוא חצי נוצרי וחצי מוסלמי, ברברה הקדושה זה הכנסייה הגדולה שמה. ואחד מהדברים הייחודיים שיש שמה זה כתובת בארמית נוצרית. הארמית זה לא רק של יהודים, פעם היה שפה מדוברת, מראה לכם את ההיסטוריה של המקום. אז מה שאנחנו נעשה עוד מעט, שנתארגן להליכה, יופי, עוד מעט שנתארגן, אנחנו נתחיל ללכת, אנחנו ניכנס בתוך הוואדי, ובתוך הוואדי אנחנו נראה שני דברים. אמרתי, קודם כל אנחנו נהיה על שביל, ונראה מצד שמאל שלנו את הבריכות, בסדר? נצפה, ככל הנראה לא ניכנס אליהם. נמשיך, אנחנו נחצה את הכביש של עבוד, עבוד יהיה מימיננו, אנחנו נגיע למקום שבו ממש ממש לאחרונה פרצו כביש בתוך המטעים שם, פשוט החריבו הכל, זה לא כביש, זה שביל פרוץ, ואחר כך, אחרי השביל הזה, אנחנו באיזשהו שלב ניקח ימינה, שם אנחנו כבר נלך ממש בין הדרך יפהפייה בתוך הטבע, ממש בתוך קרמי הזיתים, עד שאנחנו נסיים את ואדי חכים ונגיע לכיוון תל טיבלה. סך הכל שאלו אותי, עשינו בחצי, אנחנו ממש בחצי של הטיול. אמרתי שמי שחסר לו מים, זה המקום למלות, למלא מים. אפשר למלא בבקבוקים, תראו שלא מישהו מכניס את הרגל שם לפני, ואתם ממלאים את הבקבוקים. רגע. כן, וזהו, אם יש איזה שאלות טוב משהו בשמחה, ואם לא, אנחנו עוד כמה דקות נתרגם אליו. עוד פה זה אין ריה? לא, אין ריה זה אחרי תל טיבלה. בתל טיבלה יש מעיין, אבל משהו, כל הדרך פה, כל הדרך פה, אם תסתכל בעמוד ענן, מלאה מעיינות קטנטנים. מה זה מעיינות קטנטנים? אתה מגיע כזה, תפתוח. כל המעיינות שמה חיפשנו, בדקנו את כולם מפינו, זה ודאי לא דבר כזה. זה רוח השפיעה, נכון, נכון, זכינו להשתתף בחפירות, לדבר על זה כשנראה תל טיבלה. את הממצאים האחרונים שגילו שם, להיות עם דביר אביב ומראה לך מטבע שנה לפני חורבן הבית, זה דבר מרגש מאוד. עוד שאלות? זה לא נחל שילה, אנחנו עזבנו את נחל שילה, הסיבן שאנחנו פשוט, כשאנחנו בחלוקים, נכון היה כיף? עזבנו את החלוקים? אנחנו פנינו שמאלה, נחל שילה המשיך ימינה. זה ואדי שאני... איך? חכים. לא, חכים הוא מפה ימינה, כשניכנס. זה לא חכים. ואדי זרקה? לא, ואדי זרקה במקום אחר, אין לו זרקה. בוואדי זרקה? אין, לכל אחד הוא זרקה. 17 זרקה. עוד שאלות, חבר'ה. אמירות, טענות. מה אתה אומר? בבקשה. תקיפה, רפורמה משפטית. זה לא סימן. הוא אמר שהחכים זה שמאלה. בעצם זה כלום. כשניכנס לוואדי חכים, אני אסביר לך מה אני אומר על הרפורמה. מה זה חכים? שופט. שופט, נכון. ואדי חכים, חכם, השופט. למה זה נקרא ככה? כנראה שהיה איזה קאדי שהיה חכם. כל העצות שלו, בטח הלך להתייעץ עם איזה רב או משהו, נשאל אותו. מעניין, תל דן נקרא קאדי. נכון.
אז אנחנו בצעירי הצון נזרז ו... בהנריה, וכפי שראיתם, חזי יראה לכם בצד שני את הנביאה שיש מעבר לכביש שמובילה בעצם בתעלה ממש כאן, ופה אתם רואים את המים הצלולים, אין שום בעיה לשתות מהם, כן? והם נשפכים אל תוך הברוכה הגדולה הזאת. אבל חוץ מהיופי הנפלא שיש פה, וזה קדימון למה שהולך להיות בהמשך, אנחנו מסתכלים מאחורה ואנחנו רואים תל כתום בראשו, מאוד מאוד תלול. ומי מכיר את המקום הזה, איך הוא נקרא? טיבנה. תל טיבנה, נכון מאוד, תל טיבנה. ומה הסיפור של תל טיבנה? אז לפני שנתיים, דוקטור דביר אביב, בעצם הסיפור מתחיל לפני 3 שנים, מתארגן לחפירות ארכיאולוגיות במקום, הוא מאוניברסיטת בר אילן, ביחד עם התלמידים שלו, והם מגיעים לכאן, ויומיים לפני תחילת החפירות, שכבר השטח מסומן ומסודר ומאושר, וכל הבירוקרטיה של חפירה ארכיאולוגית ודאי באיו"ש, איתם אוניברסיטת בר אילן. כל החפירות זה לא... קמת ארכיאולוגיה, עוד שנייה אני אשמור את השאלה הזאת. וכשכל הסטודנטים כבר פה ומתרגשים לקראת חפירה ראשונה באיו"ש על ידי האוניברסיטה מפה ולא על ידי קמת ארכיאולוגיה, הם מקבלים אמברקס ואומרים להם לא העונה הזאת, והם מקפלים את כל הציוד בגלל כל מיני בירוקרטיה. אני לא אכנס פה לסוגיות קרקעיות, פוליטיקה, אבל לא רק. האדמות האלה הן לא אדמות מדינה מוכרזות, זה אדמות סקר שהן לא שייכות למישהו פרטי, אז אומרים, רגע, איך אפשר לעשות בחפירות ארכיאולוגיות, כי זה אדמות סקר וכו'. פותרים את כל הבלגן הזה, ומתחילים עונת חפירות אחת שהייתה לפני 2 שנים, עונת חפירות שנייה שהייתה שנה שעברה, וממש בעוד כמה שבועות מתחילה עונת חפירה שלישית. אני ממליץ לכם בחום, למי שקצת רוצה להתחבר לרגבי האדמה, ואולי למצוא מטבע 2, להצטרף ליום עבודה, באים לפה, מסבירים לכם, מראים לכם לפי הגובה, הגיל והשרירים שיש לכם, יתנו את המשימה המתאימה. אם אתה יותר מבוגר זה טיטור, אם אתה יותר צעיר זה חפירה, אם אתה צעיר לגמרי ופוחז אז אתה מרים סלעים ענקים. החפירה הזאת בתל טיבנה, אני שואל את דביר אביב, למה דווקא פה? יש כל כך הרבה מקומות ביהודה ושומרון. אז מי שמכיר דביר, יחד עם חברו הטוב טאפגר, עושים סקר בכל אפרים. סקר זה אומר שאתה הולך בלי חפירות עכשיו, בודקים, מסתכלים, ממשיכים הלאה. יצאנו לא פעם ולא פעמיים לשמוע הדרכות מהם. סקר זה חלופה לחפירה. איך? סקר זה חלופה. זה מה שעושים כשאין זמן ואין כסף וצריך לבדוק מה... ולעשות מהר. נכון? שמענו אותו באלי. נכון, לפני 2 שנים היינו בדביר, יש את זה גם ביות למי שרוצה לראות. ובואו נדבר שנייה על תל טיבנה. אז תדעו לכם שמתחילת המאה ה-19, תל טיבנה משמר לנו את השם תל טימנה. וטימנה, מה זה אומר לנו? בואו, איפה חתן התנ"ך העולמי? שמשון. טימנה? טימנה או טימנה? תמנע. לא, זה לא תמנע של שמשון. ותמנע, תמנע בהי. אתה זוכר את הפסוק? לא. אז אנחנו יודעים שיהושע הוא נקבר בתל תמנע, ובאמת תמנע צרח. נכון, תמנע צרח, והיה אמונה עד ממש בתחילת שנות ההקמה של המדינה שמקום קבורתו של יהושע הוא נמצא בנקרופוליס שמול תל טיבנה. יש שם מערות קבורה מאוד מפוארות, לצערי היום הרסו הרבה מהם, עמודים, עיטורים וכו', שברו את רוב המערות קיימות, אבל את העיטורים כבר אי אפשר לראות, הרסו אותם. והיה אמונה שזה פה, היו מגיעים לפה, מדליקים נרות וכו', ביום פטירתו של יהושע בן נון. לימים זה עבר לאריאל, נכון? לימים זה עבר לאריאל, לכפר שנקרא כיפל חרס, שזיהו אותו בתקופה המאוחרת כמקום קבורתו של יהושע. ותל טיבנה הוא תל מאוד מאוד חשוב באזור הזה. קודם כל הממצאים שמוצאים בו מחפירות, 2 עונות חפירות, 10 מטבעות, הם היו בנווה צוף, ראיתי אותם, 10 מטבעות מתקופת ברזל אחד, יש שם ממצאים. ביום החפירות האחרות אפילו מצאו חרבות, עכשיו עושים להם בדיקות לתארך אותם. ובואו ננסה להבין שנייה מה החשיבות של המקום הזה. אז אני לוקח רגע מפת דרכים עתיקה.
איך? לא, בברזל לא היה מטבעות, אבל אני אומר, החפירות הארכיאולוגיות והממצאים שם הם, נכון, נוצאים מהתקופה הפרסית והלאה, גם מטבע מהתקופה הפרסית, אבל אני אומר, הממצאים הארכיאולוגיים של המבנים, של החרסים שיש, מגיעים עד לתקופת ברזל, אחת תקופת ההתנחלות ממש. בראש התל מוצאים מקווה טהרה ענקי, יותר גדול מהבור הזה שאתם נמצאים פה לידו, עם מדרגות שיורדות אליו. אתם מבין שזה לא משהו פרטי של איזה מישהו בבית, מטוייח כמו שצריך, כיסו אותו בחזרה, לא את כולו, אבל את כל את המדרגות וכולי כיסו. בואו נסתכל שנייה על הדרכים שמובילות לירושלים. אז ירושלים, הלב של כולנו, גם אז וגם היום, נמצאת כאן, ים המלח, ים התיכון, ואנחנו רואים את כל הדרכים העתיקות. עזבו אותי עכשיו כביש 6, חוצבים בהר, מבטרים, כל הדברים האלה. אתם רואים את המבטרים שיש פה מצד שמאל? זה לא דרך עתיקה, בסדר? זה דרך עכשווית. אנחנו רואים שאחת הדרכים שמובילות מאזור אנטיפטרוס, נכון, מבעצם אנטיפטרוס, מהשפלה, לכיוון ציר השישים הישן, הדרך אל מבוא השמש שעולה לירושלים, עוברת דרך תל טיבנה, דרך המקום הזה. ואז אתה אומר עצמך, רגע, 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 כשאני בעידן העתיק רוצה ללכת למסע של שבוע, שבועיים, שלושה, אני לא צריך לא בנזין 98, ואפילו לא עמדת התנה חשמלית. מה אני צריך? מים, תודה רבה, מי אמר? מים. ואנחנו מסתכלים פה, וואלה, יש. מסתכלים עוד כמה מטרים איפה שהיינו, יש. מסתכלים איפה שהגענו, יש. אז אם אני על חמור, אם אני על סוס, אם אני עם כבשים, זה הדלק שאני צריך בדרך. אם יש גם קצת קש וגבבה, בכלל עשינו עסק. ואם יש תאנים בעונה, קרות, טריות, אני מלך, מלך. זה ממש מסע תענוגות. אז זה אחת החשיבות של המקום הזה של תל טיבנה, תל מרכזי שנמצא פה בדרך. דבר נוסף, אז מה עשו את הפרנסה שלהם מעולי הרגל? גם, לא רק. כי הם ישבו על הכביש. גם, לא רק. תחשוב, יש לך פה מים. יש לך אדמה פוריה בעמקים. אמנם זה לא כמו השרון, אבל עדיין אפשר לגדל פה. דבר נוסף, לכל עיר, גם היום, יש את הדאונטאון, מרכז העסקים, יש את הבית כברות, אז אנחנו נותנים את הבית כברות תחת לכפר שמה, ואנחנו לא נראה אותו כי אנחנו יורדים פה בתוך הוואדי, ויש את האזור תעשייה. האזור תעשייה. כשאני מסתכל פה במרחב, אז אזור התעשייה של תל טיבנה נמצא ממש פה, במרכז היישוב נווה צוף. חובלתה. אני מאוד מאוד ממליץ, מה? חובלתה. נכון, בחובלתה יש אתר שפרופסור זוהר אמר, קורא לו יוליסטון, וכשאני אסביר למה. וזה אתר ייחודי בעולם, יש אולי עוד שניים או שלושה כאלה. אנחנו רגילים למקומות שבהם מכינים יין, יקבים, שהם מלבניים או מרובעים גדולים, דורכים את הענבים, נכון? יש לנו בור, שיקוע, ואוספים את היין, ועם ישראל חי ולחיים. אבל שם יש דבר מאוד מאוד מוזר, אני ממליץ לכם גם, שתחזרו ברחבים, תקפצו שנייה אחת, זה בתוך היישוב, קל פשוט להגיע. יש על הרצפה עיגולים, עיגולים, בעובי של נגיד 3 סנטימטר בסלע, 3-4 סנטימטר, עיגול ועוד עיגול ועוד עיגול ועוד עיגול ועוד עיגול ועוד עיגול, ובקצה כל עיגול, זה בשיפוע, יש בור קטן, בור קטנטן. ואתה אומר עצמך, רגע, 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 מה זה? חייזרים נחתו פה? או, אז זה הסבר הרציונלי, שחייזרים נחתו. אבל כשאנחנו רוצים לעשות בדיקה, ואנחנו אומרים, רגע, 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 מה עושים? מה עושים במקום הזה? אם אני רוצה לעשות יין, הרבה יותר יעיל זה לעשות בתוך היין צימוקים המתות. אגת, נכון, אגת הזה. ואז אני רוצה להסביר באחד המאמרים שלו, פרופסור זוהר אמר, שהיין הזה נקרא יוליסטון. מה זה הליוסטון? הליוסטון. מה זה הליוסטון? זה שם. אל השמש. מה עושים? התהליך הוא כזה. בוצרים את הענבים. לא מואחים אותם. לא עכשיו מוצאים מהם תמיד. שמים אותם בסלע הזה שהשמש כופחת עליהם. והופכים אותם. ככה במשך 3 ימים. התהליך שקורה בענב הוא כדלקמן. הנוזל שיש בו, כמות הנוזל שיש בו, היא לאט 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 מתעדה.
כן? זה תהליך שעושים בעצם כמו שעושים צימוקים, כן? לאט לאט. עכשיו אני אשאל אתכם, בתוך ענב יש לנו נוזל ויש לנו סוכר. הסוכר הוא הופך אחרי זה לאלכוהול. כשהנוזל ירד לי, אחוז הסוכר עלה או ירד? עלה. לא, הוא לא השתנה. שום דבר לא השתנה בו. ביחס למים, לנוזל שיש, יש פחות נוזל. אחוז הסוכר לא עלה. אם אחוז הסוכר נגיד היה X אחוז, הוא נשאר אותו דבר. אבל היחס עכשיו בין כמות הנוזל לכמות הסוכר עלה. ולכן, אחר כך, כשאני לוקח את היין הזה, את הענבים האלה, ועכשיו מפיק מהם יין, אני מקבל, חבר'ה, איך אומרים אצלנו בתימנית, סיוס נרושים מרספובליק ספבור דוואי. זה יין אכול שקשוקה, כן? הוא מאוד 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 חזק, מאוד מאוד איכותי, מאוד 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 טוב. ונשאלה השאלה, רגע, למה להשקיע כל כך הרבה? אחת התיאוריות מאוד מעניינת אומרת הדבר הבא. כשאני בדרך לבית המקדש, ונגיד שיש לי ענבים, קשה מאוד להביא ענבים מעכשיו הגליל, לירושלים, או מהשפלה לירושלים. הם מתשתקמקו בדרך, אין לי מקרב, אין לי עכשיו מכונות קירור. אז אני פודה אותם בכסף, אני פודה את הדבר הזה בכסף. אם אני רוצה לבוא עכשיו לירושלים, לא עם בקבוק יין של זה, עם בקבוק יין, אתם יודעים, של the best, אני יכול לקנות פה את הליסטון הזה. מפה יומיים הליכה אני כבר בירושלים, כן? דרך בטל, ביטל, זה, כבר בירושלים. ולכן אולי היין האיכותי הזה נמכר פה כדי לקחת אותו ולמזוג אותו באהבה לכל האנשים שאתה פוגש בדרך או כדי לשמוח איתו. מי שהיה פה בטיול עם חזי ליד בית אל, אז ראינו שמה במעיינות של בית אל שני דרכים רומיות, אתה זוכר? אחת עליונה ואחת תחתונה. שם את עצמנו, מה צריך פה את הדרכים האלה? שתיים, אחת יד, זה השקעה מטורפת. וזהו בדיוק הדרך, כשמסמנים אותה, אל תחשבו על הכבישים שיש היום, שמפה ממשיכה ומגיעה לבית אל, ויש לנו את הציר האיטי של אלה שהולכים עם מצון ועם הילדים לאט לאט, ואת ההייווי, את הכביש המהיר, של אלה שלא צריכים את המים, שמדים לרוץ, צעירים, חיילים, לא משנה, שיכולים לרוץ למעלה ולא מתעכבים בפקקים בדרך. אז זה חלק ממערכות הדרכים שיש פה. אפשר לדבר רק על תל-טיב משעתיים וחצי, אבל אנחנו צריכים גם ללכת. אז שתיתם קצת? עידו, כן. גם לפי המשנה, כן. תואר, זה שתי ערים שלדעתי עברנו דרכם, בית רימה ובית גוון, שמשם היו מעלים תקנים כאילו, או יין לירושלים, בבית המדרך. אמת. קרובות, נכון? נכון, לא רחוק מפרוק. לדבר על זה אני לא יודע, לצערי אנחנו עכשיו יורדים לתוך הוואדי, אז לא נוכל לצפות על האזור. מה שמייחד את ה...